הברית. נבלה בשפע חיונים פעילים. נגלה עולם תת-קרקעי מרהיב. נתרענן במעיין חתום. הטיול מתאים לכל המשפחה. לוקחים נעלי הליכה, ציוד פיקניק, משקפת. אורך הטיול יום. פארק עצמאות ארצות הברית, מקום אידיאלי ליום בילוי בטבע. אפשר לבוא ליום פיקניק בשפע החניונים, אפשר לטייל לאחת מפינות החמד, ואפשר כמובן לשלב את שניהם. זהו פארק רחב ידיים, מלא הפתעות, באזור שבו מתרוממים הרי יהודה מן השפלה. פארק המבטיח לנו מגוון נופים, שמורות חורש טבעי, בוסתנים, יערות אורנים ותיקים, ודיות עמוקים של הנחלים היורדים מירושלים, ושרידי התיישבות קדומה. הפארק, אחד הגדולים שהקימה הקרן הקיימת לישראל בארץ, משתרע על שטח של כ-20 אלף דונם. ממושב בר גיורה עד מבואות בית שמש. השער המזרחי הוא הנקודה הטבעית להתחלת כל טיול. מפת קיר תעזור לנו להתמצא בשטח. כאן נוכל לבחור בין האתרים ולקבוע לנו מסלול. הפארק אומץ על ידי יהודי ארצות הברית לרגל שנת ה-200 לעצמאותה ופותח בסיועם. אין הרבה יערות בארץ שבהם נוכל להנות מריכוז כזה של חניונים פעילים ופינות טבע. נתחיל לטייל בעין גיורה שבמזרח הפארק, בשילוב עם הליכה בנחל כתליו. נבקר במקום נביאת המעיין ששימש בעבר חווה חקלאית, ונמשיך בשביל המסומן לאורך ערוץ הנחל. נמצא את עצמנו בלב שמורת טבע עם הפתעות רבות. ובמרכזן עצי הכתליו אדומי הגזע. אם נעבור בקיץ, אפשר גם לטעום מפירותיו. את המסלול מסיימים בתחנת הרכבת הנטושה של בר גיורה. ובלב הפארק מסלול אחר, מחנה הנוער ובית איתיו. באזור מחנה הנוער נוכל לטייל באחת מחלקות היער היפות של הפארק. אם נעבור כאן בעונת הקיץ, נמצא מקום הומה צעירים הבונים עיר של ממש באמצעים שהיער מספק. כאן נשאיר את הרכב ונתחיל בהליכה של כ-20 דקות לבית איתיו. במקום זה הקימו הצלבנים מצודה ששימשה אותם לשתי מטרות, חווה חקלאית ומבצר שהשתלב במערך ההגנה על ירושלים. המיקום אסטרטגי ושולט על אחד הנתיבים הראשיים שעלו מערי החוף. ובאגף המערבי של הפארק מבקר בהר יעלה, מערת הנטיפים ובית היערן. תחילה ניסע לאורך הכביש המשקיף אל נחל סורק. ובדרך נגלה אנדרטה שהוקמה לזכר נספי חללית הצ'אלנג'ר, עוד סמל לזיקה בין הפארק לארצות הברית. מכאן נפנה בדרך יעפר העולה להר יעלה. בפסגת ההר בגדל תצפית. הנוף עוצר נשימה. למרגלותינו אזור השפלה, מישור החוף, וביום בהיר נראה גם את הים התיכון. התחנה הבאה מערת סורק.
טיפים טיפים נוצרה כאן במשך מיליוני שנים, אחת ממערות הנטיפים היפות בארץ ובעולם. זהו האתר היחיד בפארק בתשלום. באתר בית היערן אפשר לנוח בחניונים מתקנים ולבקר במבנה משוחזר ששימש פעם את שומר היערות הבריטי עוד בתקופת המנדט. מזרחית לפארק מומלץ לבקר בעין קובי, אליו נגיע דרך יער מבוא ביתר. בעין קובי גדל מאז תקופת המקרא אחד הבוסתנים היפים בהרי יהודה. באביב נהנה מן הפריחה. ובין מאי לנובמבר נוכל להנות מפרי הבוסתנים. אך הכיף האמיתי בעין קובי הוא להזדחל לתוך בריכת האיגום התת-קרקעית שנבנתה לפני מאות שנים על מנת להשקות את הבוסתן. כדי להגיע לפארק ממערב, ניסע מכיוון בית שמש ונפנה בצומת שלפני מושב מחסיה. מירושלים ניסע לכיוון מושב נס הרים. כאן ניכנס לפארק בשער המזרחי. טיול נעים. Oh.